אני אוהב ישראל, אתה מבין? אוהב אנשים, אוהב... כל הזמן יש לו שמש, אין לו גשם, אין לו שלג, אין לו כלום. כל הזמן, באמת, בשבילי זה... זה יפה. בשביל למה אני תשאר פה 4 שנים? מה, ג'ובאני רוסו לא משוגע? מה, רופליק לא משוגע קצת? או סקה בזארי קצת משוגע, אתה מבין? מה פה, סקנים לא משוגעים? נשחקנו במכבי חיפה, אומר אנשים, יש לו קצת אוסטילציה, אתה מבין? משחק אחד מצוין. אולי אנשים צודק, אני אוהב אנשים. אתה מבין, אני אוהב מגרש מלא. כל מגרש, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל חיפה, אני שחקתי מצוין, שחקן הכי טוב במגרש. עכשיו דורו נכנס לתוך הרחבה, ודורו יכול להפקיע, 4-0! מי לקח אותי גביע פעם ראשונה פה בבארץ, אני באתי פה בבארץ, 97-98, אני. קח אותי גרע שפיגל, שחקנו כל משרה. ובאתי דני ברלובסקי, שחקנו כל משרה. ובהתחלה עם דושה רוני שחקנו כל משרה, ובשביל זה הוא קח אותי שחקן בצ'כיה. אתה מבין? קח אותי רדום ארומטקו. זה לא חלוץ, זה לא מגן, זה לא קשה, זה לא כלום. אתה מבין? הוא משחק, אני לא משחק. והוא משחק כל משרה, הוא שם אולי 3-4 גולים, אני בספסל 10 גולים שם. דורו החוצה עם אדום. גם כדורגל יש לה הרבה מזל, ופה בארץ יש הרבה פוליטיקה. זה כך. בגלל זה אני לא תישאר במכבי חיפה, עד עכשיו. ראיתי שחקנים, איפה אני משחק עכשיו, איפה הוא משחק, אתה מבין? זה אני לא מבסוד, אתה מבין? לא מבסוד בשביל למה אני פותח בליגה שנייה. אני יש לו קבוצות בפרמייר ליגה, באמת בשבילי. עזוב אותי יוסי בן עיון, עכשיו זה שחקן הכי טוב פה בארץ. מי יש לו טטו אינדורו במכבי חיפה? זה בדיר או טטו אינדורו? זה 5-0, עוד אחד של דורו. וזה ליגה שנייה, זה קטן בשביל דורו, אני אומר ככה. גם אנשים פה אומר ככה. Now I'm not happy, you know? Now I'm not happy here. But when we was in Haifa, it was not like this, you know? בשבילי זה הרבה זמן, 4 שנים, אתה מבין? גם ילד נוסע עכשיו בסקול, אתה מבין? גם שנה זה אין לו חברים, אתה מבין? זה קשה מאוד. זה לא רק כסף פה בארץ, אתה מבין? זה לא רק כסף. איך אתה מרגיש בפנים? We didn't get so good offer, you know, from the club for, I don't know, a few years, so that we can think about that. Tell me what, I don't know. לפני זה 5 שנים קראתי, אין לו כלום. עכשיו יש לו מצוין, הכל. יש לו שם משפחה, יש לו חברים מצוינים, אתה מבין? אם אני אקח אותי פה חברים, בקרואטיה באתי פה, אני תישאר עוד 50 שנה. I think it will be the best for us to go back. שימו טוב, אבל... אם אין לו קבוצות עכשיו בפרמייר ליגה, אני לא תישאר פה הרבה זמן.